שאלה בשבילכם. מה צריך כדי להקים סטארט-אפ אינטרנטי מצליח ולעשות את האקזיט הגדול עד גיל 30? יזם צעיר ושאפתן, משרדים צנועים והמון המון אמביציה. כתבנו זיו מעל, הוא פגש השבוע את אסף זוורו ונחשף לאתר הקניות הישראלי, שלפחות על פי הציפיות, ישיר לענקית המחירות אי-ביי, אבק בעיניים. החלטנו להביא את אי-ביי לארץ בעברית, פשטות ונוח, ביקסור, COIL, גם פירות וירקות נמכור שם בסוף. כבר חודשיים שפועל ברשת ביגסו, אתר קנייה ומחירה בשפה העברית לטובת הגולש הישראלי. מי שזיהה את הצורך למיזם, שנראה לנו היום כברור מאליו, הוא אסף סברו, צעיר באר שבעי, רק בן 27. זיהיתי שבישראל אין אתר כזה שמאפשר לבן אדם פלטפורמה למכור מוצרים בצורה חינמית, בצורה שאנחנו מביאים לו את הלקוחות, אנחנו מייצרים לו את המחירה למעשה באתר, והשפה והממשק הוא מאוד נוח. אסף פתח משרד צנוע בבאר שבע, ויחד עם עוד שני עובדים, הוא מצליח לתת פייט של ממש לענקית הקניות אי-ביי. כל מה שזיהינו באי-ביי, שהוא מאוד מנוכר לקהל הישראלי הפשוט. מי שמכיר אינטרנט ויודע לסחור ויודע את כל זה, אוקיי, הוא יכול למכור דרך אי-ביי, אבל גם לא זה קשה. יש לך פה אתר פשוט, אתר נוח, בחינם. אתה שתי קליקים אתה מוכר מוצר, שלוש קליקים אתה קונה מוצר. אחת, שתיים, שלוש. יש לו כ-30 אלף איש בחודש. אפשר לראות מתאריכים משלישי ביוני עד רביעי ביולי. יש לנו רק ביקורים מהארץ כמעט 32 אלף איש. הרשות הפלסטינית, ארצות הברית, ערב הסעודית ועוד כמה מדינות שגם משם יש כניסות לאתר. אז כבר היום אסף יכול להתגאות בנתונים שלא היו מביישים אתרים ותיקים ברשת, אבל נדמה כי דווקא כאן במגרש הביתי השימוש באתר עוד לא חלחל. אם היה אתר אי-ביי בעברית, אני מניח מן הסתם שהייתי קונה שם. אני חושב שזה די רצוי ודי חשוב שיהיה. תל אביב מובילה עם 22 אלף כניסות. הנה, באר שבע עם 311 כניסות. אז אל תיתנו לגילו הצעיר של אסף לבלבל אתכם. מאחוריו למעלה מ-40 מיזמים, ולמרות שכבר ידע עליות ומורדות, הוא מקפיד להישאר אופטימי. יש מיזמים שמצליחים, יש מיזמים שהם פחות מצליחים, אבל תמיד צריך לנסות.